נסענו במיוחד לצפון לחווה מיוחדת שמגדלת בטטה. קנינו בטטה אורגנית, קנינו 160 קילוגרם, במחיר של 2.8 שקל לקילוגרם. כן, כן, קנינו 160 קילוגרם של בטטה אורגנית, ושילמנו 2.8 שקל לכל קילוגרם. הייתה בעיית אחסון, כי אם אנחנו עושים את זה באיפה שאנחנו מכנים את האוטו בתוך הבית, זה עלול להיות יותר מדי קר, ואם שמים במטבח, אז זה עלול להיות יותר מדי חם. אז החלטנו לשים בתוך חדר השינה, בגלל שהמזגן כל הזמן פועל שם, אז לכן הטמפרטורה היא הכי נוחה למספר רב של חודשים, עד שנאכל את כל הבטטה. אז זה חדר השינה. אז פה זה המיטה, כשאנחנו ישנים. ופה זה הבטטה. כפי שאתם יכולים לראות זה... וואו, זה בא בכל מיני גדלים. וזהו, ככה אנחנו מאחסנים את זה. בחדר השינה. שזה די קרייר, כי שים פה מזגן, אין בזה ריח. ולוקחים פה בטטה כמו שרוצים לאכול.